הוא רצה לדעת איפה נולד, הלך למרוקו. נכון? עכשיו את תספרי לי. הבאתי 3 ילדים איתי. תינוקת, ציפי, שבמושב עכשיו, ו2 בנים. כן. מרדכי ואהרון. רגע, אבל מסודי, איפה נולדת? במרקש. במרקש. וההורים איפה נולדו? במרקש. גם במרקש. כן, וסבא וסבתא גם? לא גדלתי במרקש. אבא שלי זכרונו לברכה נפטר צעיר מאוד מאוד. והייתה לנו דודה שלי שהיא עשירה שמה. היא באה, היא אמרה לי, אמא, מה את עושה עם 6 ילדים? בואי לקזבלנקה. אז שמה... אז גדלת בקזבלנקה. כן, לצערי. לא לקחו אותי, לא לבית ספר, לא לכלום. למה? למה? היא הייתה עשירה, והיא אמרה, אין לי ילדים, אני רוצה, אולי תביא לי מזל. תראי כמה שנים, הייתי בת 6, עד עכשיו אני זוכרת. הבאתי מזל, יש לה ילדים, אבל הילדים הלכו לבית ספר, ואני לא הלכתי, ועד עכשיו מלווה אותי. אבל כשבאנו לארץ, אמרתי, אני אעבוד יום ולילה, והילדים שלי יהיו... בבית ספר. כן, ולמדו, ברוך השם, כל אחד יש לו מקצוע טובה. אז רגע, אז תספרי לי קצת על אבא. את זוכרת אותו? לא. אני הייתי בת 6. היית בת 6. אמא שלי הייתה בהיריון, אחותי עכשיו בנתניה, גרה. אמא הייתה בהיריון עם 6 ילדים ובהיריון? כן, אז בת דודה לקחה אותנו למרוקו. ואיפה? לקזבלנקה. מה? ואיפה ההורים של אבא היו? הכל ממרקש. אז הם נשארו. כן. והוא היה חולה? לא. מה קרה לו? התקף לב, למה? הוא היה חייט למלך. את יודעת מה ששמים וזה וזה? היה חג, אמא שלי ספרה לי, הביאו לו המון קטיפה ושתם וזה, אמר לו, אדוני אהרון, רוצים את זה בעוד חודש הכל. היה איזה נוכל שמה על ידם, החודש בא בן אדם לקח את הסחורה, אחר כך בא העובד, אומר לו, אני נתנתי. אומר לו, לימי, אמרתי לך, עלי. הוא אחרי 2 3 ימים קיבל התקף לב ונפטר בגיל פחות מ-40. וואו, וואו. ואז בעצם אמא נשארה לבד עם 6 ילדים, בין כמה היה הכי גדול או גדולה? זיכרונם לברכה, גיל 12. 12, וואו. ואז היא נסעה לקזבלנקה לדודה? לא, הלכו ללמוד. הילדים הגדולים? הלכו לישיבה, ללמוד וכל, והקטנה, ואמא שלי ילדה שמה בקזבלנקה, אז לקחו אותה, איך אומרים, את הילדה, לקחה אותה כמו גן ילדים, והלכה לעבוד גם כן, ועבדו קשה בשביל להתגבר על המצב. במה אמא עבדה? במה אמא עבדה? זה בית חרושת של, איך אומרים לי, זה הייתה מביאה לי גם, שעושים אריזה, תמרים והכל, עבדה שמה. אוקיי. ואת אומרת שהאחים היו בישיבה, איפה? מי? אחים שלך, באיזו ישיבה הם למדו? שמה במרקש. את זוכרת איזו ישיבה? של איזה רב? לא. לא. וכמה אחים גדולים היו לך? מה? אחים גדולים, כמה היו? היה נישים, ומשה ושלמה, זכרונם לברכה, ואח אחריי, עוד חי באור עקיבא. אז הם 4 הלכו לישיבה. כן. ואת? אחרי ישיבה הלכו לעבוד. לעבוד? כן. במה? אחד למד נגר, והשני למד חשמל, והשלישי למד מכונאי. כן. כי ישיבה לא נותנת
לחיות כמו שצריך, עבדו, ואמא שלי מסכנה לא היה חסר לה, הכל בסדר. כן. והלכתם לגור בתוך הבית של הדודה? גרתם בתוך הבית של הדודה? לא, לא, השכירה לנו. משלכם. כן, השכירה לנו. כן. כן. לא היה חסר לה. משפחת וזנה מפורשמת במרוקו. כן. ממה הם היו עשירים? היו להם בתים, משכירים בתים, מוסך, כל מיני דברים. כן. ולא היו לה ילדים. ולא היו לה ילדים. היו לה ילדים. אחרי שבאתם. כן. והם הלכו לבית ספר? בטח. איזה? איזה בית ספר? צרפתי. לא יהודי. צרפתי לא יהודי? לא יודעת. לא יודעת. ואת היית בבית? אני הייתי בבית, איך אומרים? שכחתי איך אני אעבור לך. כמו פיליפינית קטנה. ניקית? סידרת? מה, איך? נפגעתי מאוד. כשהייתי בגיל 12, אמרתי לה, אני הולכת לראות את אמא שלי, הלכתי ולא חזרתי. אמרתי לה, לא, אני לא רוצה, אני רוצה על אחים שלי ועל אמא שלי. האמא והאחים היו בדירה משלהם, ואת גרת עם הדודה? כן, היא אמרה, תביאו לי את מסודי, אולי תביא לי מזל, אני הייתה נשואה לאחד עשיר מאוד מאוד. אבל הייתי רואה אותם עם תיק על הכתף, ואני כואב לי, למה אני לא הולכת לבית ספר? אבל אין עם מי לדבר, ולא יהיה כוח לדבר, זה מה יש. אבל אמרתי שאני בעזרת השם לגדל ולהתחתן, אני אעבוד, לא חשוב שהילדים שלי ילמדו. כולם. גם זה שגר איתי, הוא בסדר. אבל השניים יש להם מקצועות יפות. כן. כולם. אז לא למדת, ומה היית עושה בבית של הדודה? מה לא הייתי עושה? מה? תספרי לי. שומרת עליי הילדים, הם הולכים לטייל והכל. מה עוד? הייתה לה אחד עובדת ששוטפת בין מנקב, אבל אני קטנה, לכי תביאי את זה, לכי תעשי את זה, לכי תעשי את זה. יום אחד עלה לי את זנן על הראש, אמרתי, אני אברח, היא לא יודעת את הבית שלי. הולכת ואני שואלת איפה בית של ככה וככה, אז הגעתי, אבל חיפשו אותי. וואו. אמרתי למה אני לא אחזור אפילו, אני לא. ולא חזרת? לא, חזרתי. מה אמא אמרה? אמא קיבלה אותי באהבה. בטח, בטח, התגעגעה. כן. תספרי לי קצת על השכונה, זה השכונה יהודית איפה שגרתם? לא, גם יהודים, גם ערבים. כן. וגם זה בית, אבל גדול, גדול, גדול. פה ערבייה, ופה יהודייה ופה יהודייה. ואנחנו כמו ביחד. משפחה. כן. חוץ מתה, הם אוכלים שלנו, אנחנו לא. רק תה שעושים בארבע, ביחד, שותים תה וצוחקים ומדברים. בחצר, באמצע? ביחד, אני הולכת למרשה, זה כאילו להגיד שוק, משאיר את הילד במיטה משלפת מהילד. אם הוא ישן, אם לא, אני מוצא ככה. כן. לא הייתה לנו שנאה שמה. מתי הייתה שנאה? מתי? ועלינו שהעלימו את המלך. כי המלך היה לטובתנו כל הזמן. והעלימו את המלך ואז התהפך הכל. ומילים לא נעימים וזה. אמרנו זהו, הגיע הזמן ללכת לארץ שלנו. ואת יודעת, לא אמרנו להם. לא אמרתם. שתי מזוודות, ואמרנו, אנחנו הולכים למרקש, יש לנו חתונה של הקרובים משפחה. מתי תבואו? אחרי החינה, שום חינה, שום דבר. הציונים באו בלילה, רשמו אותנו, ואמרו לנו, זו שעה, תבואו המונית, תיקח אותנו.
טוב, נסיעה טובה, תבואו מהר. למה היו חיים איתנו טוב, אבל אחר כך התהפכו. יהודי מסריח וזה כואב לנו מאוד מאוד מאוד. כן, אז רגע, עוד לפני העלייה. ברוך שמו. עוד לפני העלייה, אני רוצה לשמוע ממך קצת על החיים שם, במרוקו. איך? אני רוצה לשמוע קצת על החיים במרוקו. תספרי לי נגיד על איזה חג הוא הכי מיוחד היה במרוקו. כל החגים. כל החגים? כל החגים, פסח, פורים, שבועות, הכל. הייתם מתחפשים בפורים? מה? הייתם מתחפשים בפורים? כן. למה? אחד לאמא, אחד לסבתא, אחד... כן. כן. ונשים גם היו הולכות לשמוע קריאת מגילה? איך? היית הולכת לבית כנסת לשמוע קריאת מגילה? לא. לא. אמא שלי הייתה הולכת. ואת? מה? לא הלכת. אחים? הבנים ברור הולכים. כן, הולכים. והנשים? כן. נשים לא הלכו, רק לא. בכיפור. רק בכיפור? ואז איפה הם היו עומדות? הייתה עזרת נשים? בבית. אבל היו מתפללות? מתפללות, כן. מה, איזה תפילות? לא כמו פה אומרים עזרה וזה, שם היה... אבל... הכל ביחד? לא ללכת, להישאר בפינה בבית שלהם ולהתפלל. אז רגע, לא הייתה שם עזרת נשים? מה? לא הייתה עזרת נשים? לא בכל בית כנסת. כן. לא. ואז אם אישה רוצה לבוא, אז איפה היא עמדה? מי? אם אישה כן רצתה לבוא לבית כנסת. אם יש לה, נניח, בר מצווה, עולים לספר תורה וזה, מסתדרים. מסתדרים. כן. כאילו היא עומדת בבית כנסת. כן. כן. בשביל לראות את הילד. קורא בתורה, כן? כן. כן. אז הלכתם. והיה סידור לנשים? נשים התפללו מסידור? בטח. מסידור. מי שלמד? מי שלמד. מי שלא למד, יושב ומסתכל. איזה שפה דיברתם בבית? בעלי היה מדבר צרפתי, הוא למד טוב. למדתי קצת, הייתי גרה מההתחלה, כשהתחתנתי הייתי גרה עם ההורים שלו. למדתי קצת צרפתי, בסדר. ובבית, לפני זה, דיברת ערבית? רק ערבית. כן. הערבית שלכם הייתה שונה משל הערבים השכנים? בטח. כן. מה למשל? איזה מילים נגיד היו שונות? הרבה מילים דומים והרבה מילים לא דומים בכלל. כן. אז איך הבנתם אחד את השני? איך הבנתם אחד את השני? מבינים. הבנו את השפה, תראי, היינו חיים איתם. כן. הבנו את השפה, כן. כן. אבל זה היה יותר ערבית אחרת. כן. ועברית ידעתם קצת? מה? ידעתם קצת עברית? לא ידענו עברית. כן. הבנים כן. מי שלמד בישיבה. ספרים, הבנים. הבנות לא. כן. הבנות תמיד מסכנות. אבל נגיד בנות שמתפללות מסידור, הסידור היה בעברית או בערבית? לא, יש בעברית, יש בצרפתית. כן. אוקיי. איזה חג הכי אהבת? איזה חג הכי אהבת? חג? שהכי אהבת. בפסח. פסח אהבת? פסח או מימונה? פסח, מימונה, זה שמח. בואו נספר לך משהו. נולדה לי בת במימונה. וכמובן, זאת עכשיו היא בת 66. רצתה יום הולדת, לאוניברסיטה. בסדר, אני אומרת לה, את נולדת במימונה, תראי כמה דברים וזה. ימינה, כל הזמן אני, איך אומרים לזה? שעושים לאוניברסיטה, איך אומרים? חגיגה? בעברית. לא בעברית. מולדת. כן, יום הולדת. יש לי יום הולדת במימונה. מסיבה. שבאנו לארץ וגדלה, אמרה, לא היה מולדת שלי, נכון? כולם עושים מימונה, אמרתי לה, כן. אז היא נולדה במימונה, ואתם הייתם הולכים לאיזה מקום במימונה במרוקו? כן. הייתם נוסעים? לאן? כן. יעני, שולחים את
את החג וטוב והכל וזה, ככה זה. רגע, אבל נסעתם לאנשהו או שחגגתם בבית? איפה? נסעתם לאיזה מעיין, נחל? במימונה. כן. אין לנו שם לים, כן. לים. לים. כן. ושם עושים חפלה, מה עושים? כן. ספרי לי. לים, לקולנוע. לא, במימונה הייתם נוסעים? במימונה רק בבית. רק בבית. ולמחרת, קומו, שוטפים לנו את הרגליים עם מים קרים, יאללה, צהריים בים. צהריים בים. כן. הייתם עושים הילולות? איך? הייתם עושים הילולות? הילולות? כן. לא, יש כאלה שעושים, אנחנו לא עושים. אתם לא עשיתם. אנחנו עושים רק אזכרה לאבא וזהו. אזכרה לאבא, והיו צדיקים בקזבלנקה? צדיקים, הרבה צדיקים. מי היו הצדיקים שהייתם הולכים? לאזכרות, להילולות, או לקבר? יש שם רחוק קצת מקזה, במקום הזמור, אומרים, בברמוניש, בעל הנס, ובקזבלנקה, ביליהו. איך? כן. עוד פעם, שם? רב אליהו, ביליהו. כן. והזמור, רב אברהם בעל הנס. כן, אז בערבית רבי ברמוניש אומרים. כן. הבנתי, אז יש הרבה, לא השפקנו, אני לא השפקתי ללכת. לא, והגברים הולכים? מי הלך? הגברים? מה? הגברים הלכו? הגברים היו הולכים בחודש אלול וזה, אנחנו לא. כן. איך נשים היו מתלבשות במרוקו? איך נשים התלבשו שונה מהמוסלמיות? לא הבנתי. יהודיות, איך הן היו לבושות במרוקו? אחרת מהמוסלמיות? יש משהו שיש לו, איך אומרים לזה, ככה ושכולם. אני לא. מטפחת? אני לא שמתי כלום. לא שמת. היהודיות הראשונות האלה. הלכו. כן. ובגילך כבר, הבנות הצעירות לא שמו. כן. אני עליתי בגיל 23. כן. 3 ילדים. כן. יש... לא הייתי... רק שלקחתי נדר על עצמי שבעלי נפטר, אמרתי אני אקח כיסוי ראש. אולי לפני. הנה, שמתי רק משהו ככה. אבל כשהוא נפטר, אמרתי, אני אשאר עם זה. כן, נשארת. ולפני הלכת בלי. כן. הייתם משפחה דתית? משפחה דתית הייתם במרוקו? כן. כן? כן. שמרו הכל? צנועה. כן. ילדים הולכים להתפלל. כן. כן. ואת... אמא שלי כן הייתה עם זה. מטפחת? משפחת תמיד. כן. היו לאמא כאלה תרופות סבתא? איך? היו לאמא תרופות, כל מיני סגולות? כן, כן. תספרי לי. מי זוכר את זה? מי זוכר? לא. אני זוכרת רק זעתר. מה עושים עם זעתר? זעתר זה טוב לכאב בטן, הכל. אפילו בן אדם מרגיש טוב שישתה, עושה לו טוב. מה עושים? את יודעת מה זה זעתר? כן. שמים במים חמים? כן, ומשננים ושותים. וזה בריא? בריא? את אומרת זה בריא? כן. חמותי, זכרונה לברכה, באה איתי לארץ. כן. הייתה יודעת המון דברים, וחבל שלא למדתי כלום ממנה. כלום? הייתי צעירה. זה מכלל שטויות, זה לא... אני הולך לרופא, אני אקח אותו לרופא. לא צריך. תביא אותו, אני אבריא אותו, אני אעשה לו, אני זה... פעם, כן, פעם, לקחת לרופא. כן. כן. חבל. כן. תגידי, אבל היה נגיד משהו נגד עין הרע? אם יש על מישהו עין הרע. הייתה עושה כל המשהו, אומרים לי זה חרמל. ועוד זה אבן. שכחתי איך קוראים לה.
ומדליקה איזה ככה, ושמה, לילדים ככה. למה הילדים שלי היו עם עיניים כחולות, יפות וזה, היא אומרת לי, תביני יורד לו עין הרע. זה אתה עושה להם. מה זה, מדליקה נר ושמה באמצע מה? חרמל? לא נר. פחם. ומדליקה פחם, ועל הפחם הזה, שם את החרמל הזה, אני הייתי יוצאת, נחנקת, אני לא יכולה. כן. אבל היה תופס, באמת. הצליחה להוציא. היא אומרת לי, לכי, את לא מאמינה בשום דבר. היה איזה משפט שהייתה אומרת לילדים נגד עין הרע? כן. פתגם, מה? אברהם, יצחק, יעקב, אליהו, זכור לטוב, ועושה לו ככה מעל הזה, הורידה לו עין הרע, זהו. אתה זהו, אני לא אקח אותו לרופא, לא תיקח אותו לרופא. וזה עבד? עבד. והיה גם עוד סגולות? איך? היו גם סגולות, את זוכרת סגולות? נגיד לאישה שרוצה להתחתן, יש סגולות כאלה? אני לא חושבת. לא. אני לא מאמינה בזה. כן. כל אחד בזמן שלו, כל אחד, איך אומרים, זיווג, זה קדוש ברוך הוא. כן. באמת. כן. רק ככה לא מרגיש טוב, עושה לו את זה. כן. תגידי ותספרי לי קצת איך הכרת את בעלך. אנחנו מדברות על זיווג, איך הכרת את בעלך? איך הכרתי בעלי? כן. אחי זיכרונו לברכה עשה אירושים. כן. ובמרוקו אירושים ממש כמו חתונה. והוא היה זמר, בא עם התזמורת, והייתה גרה איתנו אחד, אומרים לה, זוהרה אלפסיה. שמעת על זה? אישה, מפש. היא הייתה רקדנית, היא מוכרת בכל העולם. נפטרה זיכרונה לברכה. ובאו, ואני, תראה, אירושים של אחי, התלבשתי כמו שצריך, יפה וזה וזה, ויצאתי, ויש פינה של הזמרים, ויש, היו בתים גדולים במרוקו, לא צריך ללכת לאולם, רק בחתונה. אני עברתי, הוא אומר לי, תביא בבקשה בירה קרה. אמרתי לו, בסדר. הלכתי, היו שם עם אמבטיה גדולה וקרח, ושם מקררים, לא בפריג'דר. אני לקחתי באחי, תפסתי את זה, אמר לי מי? אמרתי לו, אחד משם, אני אקח לו, כנסי הביתה. כנסי הביתה. מצאו אותו ונכנסתי. למה לא הוריד לי את זה? חבל מסכן. אמרתי לו, שלמה, נתת לו, תירגעי, תשבי עם הבנות פה, אל תצא בחוץ. אמרתי לו, בסדר. מה הוא עשה? את העוד, איפה שיושבים, איך אומרים דיוון, כמו ספה, אבל מספה, הוא השאיר את העוד שלו שמה, שלום, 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 נגמר הזה, בבוקר יום ראשון לא עובדים. כן. לא עובדים. במקום יום שבת, כן. יום ראשון אצלנו. ואני ישנתי אצל הכלה, ואחי גם. פתח לו, אומר לו, כן אדוני. אומר לו, סליחה, שכחתי את ה... הוא אומר לו, רגע. יש לך עבודה היום? הוא אומר לו, לא. הוא אומר לו, אולי אנחנו, אתמול היה בלגן וזה, נעשי איזה חפלה קטנה בינינו. הוא אומר לו, אין בעיות, אני אלך להביא את החבר שלי, אני עם העוד והוא עם את הרבוקה. הלכי ועשינו באמת על האש, הוא מסתכל עליהם, גם אני הסתכלתי עליו. כן. רצה ללכת ואני עובדת. זה מפעל של הנעליים. הגברים עושים סוליה ואנחנו תופרים. בין הסוליה לגפה. לא, אנחנו תופרים את הטיז למעלה, העליון, והגברים למטה עושים סוליה. טוב, נגמר הכל, אני קמתי,
רציתי לסגור את הדלת, הוא אומר לי, איפה אני אפגוש אותך? אמרתי לו, בעבודה. איפה אתה עובדת פה ושם? אחי לא היה, ברוך השם. לא הפריע לנו. כן. ביום ראשון לא עובדים, יום שני אני רואה אחד מרחוק. הוא בא ואומר לי, תשמע, אני ראיתי אותך ואני התאהבתי בך. אמרתי לו, תיגש לאחי, במקום כך וכך, שם נגר, תלך אליו. אצלנו לצאת בלי אישור, אין דבר כזה. הוא הלך אצלו, הוא אומר לו, מה נשמע? מה? אתה רוצה את העבודה? עוד מעט אני מתחתן, וזה אומר לו, לא, אני רציתי את אחותך, ואני אהבתי אותה, אני רוצה אותה. אומר לו, תביא את ההורים. מהר. איך אני אביא את ההורים עכשיו? הלך לי אמא שלו, זכרונה לברכה, וראיתי איזה בחורה חמודה מאוד מאוד מאוד. אני רוצה אותה. היא אמרה לו, מזל טוב, בוא. באמת בשבת, הוא אמר לי, יבואו בשבת. בשבת הכנו שולחן ועוגיות וזה וזה, ולי טבעת. ומאז, אחרי 3 חודשים התחתנו. זהו, לא יותר. בת כמה היית? הייתי בת 17. ואז הלכתם לגור אצל ההורים שלו? כן. בן כמה הוא היה? היה בגיל 19, משהו 20, בערך ככה. גרנו איזה 1.5 שנה, אחר כך אמרתי לו, אתה יודע מה, אני רוצה, תשכיר לי דירה. אמר לי, למה? מה חסר לך? הורים, יש להם 3 חדרים, נתנו לנו חדר. אמרתי לו, לא, אני רוצה, תשכיר לי דירה. ואני אלך לעבוד ונשלם. הלכתי לעבוד, השכרנו דירה, ברוך השם. במה עבדת? אז שנולדו לי 3 ילדים ועלינו לארץ. רגע, את זוכרת את היום שקמה מדינת ישראל? את זוכרת את יום הקמת מדינת ישראל? בטח. כן? מה שמעתם שם במרוקו? אנחנו עלינו ב-11 לינואר 56. ראינו את קריית גת, אמרו לנו זה קריית גת, איפה היא? אמרו, פה. איפה פה? לא בתים, לא זה, 2 צריפים. ואנחנו 17 משפחות הראשונות. לא, אנחנו עולים בחזרה למסעית. לא, אל תעלו, בואו, שבו, תשבו. אז בעלי דיבר אותו, אומר לו, בצרפתית, vous parlez français, oui, השיבו monsieur. אני אגיד ואתה תסביר בערבית. הוא אומר לו, בסדר. המקום הזה נפלו לנו המון דם, המון חיילים. התחלנו לבכות וסמרמורות, אז כולנו אמרו, אנחנו רוצים להישאר. לא נתנו לנו צריף, לא מים ולא חשמל, לא שירותים, באמת לא דלת. אבל שרדנו ברוך השם. לקחנו מיטת סוכנות, סגרנו בשמיכה מעליה. והיו שולחים לנו, אני לא אשכח. אתמול אני שוכחת, אבל מאז אחד שמוליק ממושב, לא מושב, קיבוץ גת. כל ערב אצל משפחה, כי היו פדאים גם אז. שמה? פדאיון. כן. אז מה הייתם עושים? שומר כל פעם עם זה וזה. אז אני אמרתי לו, שמואל, קפה? אמר לי, כן. חמותי, זכרונה לברכה, היו לה דברים של עוגה, עושה חריף. יש לנו דברים שעושים בעוגות של בוטנים, ממש חריפים. כן. אני לקחתי ככה ועשיתי לו, מסכן, רק הוא איזה קפה של מרוקו, לא רוצה. למחרת הלך לסחינה, אמרה לו, תעשה קפה, לא גברת. הקפה של מרוקו, אמרה לו, לא, זה קפה. לא. שמה, משפחת עמר, קפה מרוקו לא טוב. אבל למה שמת לו את זה בקפה? בטעות, לא היה חשמל. כי לא ראית. לא ראיתי.
זה תבלינים וזה אותו דבר, אותו צנצנת. וואו. לקחתי, שמתי ככה. אחרי זה הוא לא רצה קפה מרוקאי. איזה בן אדם היה טוב. מי זה היה שמואל? מאיפה הוא היה? מה? מאיפה הוא היה? קיבוץ גת. קיבוץ גת, והוא היה בא לשמור. כן. כן. ולכם לא נתנו נשק לשמור? לא. לא, כי לא ידעתם איך או... לא ידענו. הוא היה שומר עם נשק, עם הכל. כן. היה קשה, אבל ברוך השם התרגלנו. יש לנו מושב, קוראים לו עוזה. נכון. אז בשבת באים ברגל, איך אומרים זה, באיפה שעוברת רכבת. כן. מביאים במסילה. לנו קצת חומוס, בצל, תפוח אדמה בשבת, ויושבים אותנו בשמש, קצת והולכים. אנשים טובים. כן. אז היה לכם קשר טוב פה עם השכנים, מהקיבוצים והמושבים הייתם בקשר טוב. כן. אבל תספרי לי קצת איך בעצם עליתם, מאיפה מתחילים, כן? במרוקו, כשהחלטתם לעלות. את מי פגשתם? עם מי דיברתם? כדי לעלות. סוכנות. הם באו אליכם? היו באים בתור משפחה. כן. שלום, איפה דודה? נכנס. מה שלומך? ומחבקים כי הערבים לא יודעים שאנחנו. ורושם מתי באים, מתי ככה וזה. ככה. ואז הם קבעו איתכם? אמרתם שאתם הולכים לחתונה במרקש? כן. ועליתם למונית, ולאן נסעתם? איך קוראים לה? לא, באנו באונייה. לא לשדה תעופה, איפה? נמל, שמה. ונסעתם באונייה לצרפת קודם? כן. ומצרפת? ישבנו שמה, לצרפת נסענו. כן. ישבנו יותר מ3 חודשים בצרפת. עם הילדים הקטנים? עם הילדים הקטנים, ולא לבד. מקום ענק, משפחות, אחד אחר השני, ושרדנו ברוך השם. מה עשיתם שם כשחיכיתם? לא, מביאים לנו אוכל, שתייה, חלב לילדים, וחיכינו 3 חודשים, אולי יותר. אז שהגיע הזמן, אתם הולכים לישראל. עד לישראל, ואז לאן הגעתם פה? לחיפה? שער עלייה? אני לא הייתי גרה פה. בשדרות עצמאות, אם את מכירה, שמה. כן. היו וילות יפות, אבל לא גמורות ככה, בלי דלת, בלי כלום, אבל אחר כך המשכו. אבל רגע, כשהגעתם לישראל, לאן הגעתם? לחיפה? מה? לישראל, באונייה. איפה ירדתם? בחיפה? מצרפת? מצרפת, לאן? לחיפה? מצרפת באווירון. באווירון. ממרוקו לחיפה, באונייה. באונייה ואז באווירון? כן. ואז בישראל, מה החוויה הראשונה שאת זוכרת? הביאו אותנו עוד הפעם עם המסעת הזה, כן, לפה. הכרת את המשפחות שבאו איתכם? אנחנו בנו 17 משפחות, היינו ביחד בצריפים. כולם ממרוקו? כולם ממרוקו, ויש 2 משפחות מתוניס. כן. כן. והכרתם אחד את השני לפני? כן. נפגשתם בצרפת? אז תספרי לי קצת על הימים הראשונים פה. אמרת לי, שמנו מיטת סוכנות. כן. עם סמיכה. כן. ובמה עבדתם? התחלתם לעבוד? אין עבודה. אין עבודה. רק יושבים ומספרים סיפורים, פעם בוכים, פעם צוחקים, פעם זה. אז זה עבר, אין עבודה. בעלי עבד. במה? זכרונו לברכה, ופה יש לנו איך קוראים לה? סימון, איך קוראים למקום הזה? שאבא עבד עם המהנדס, שמה מחפשים בחולות. בעתיקות. עתיקות, כן. בעלך עבד בחפירות בעתיקות. כן. ושמעון אמר
שהוא גם היה שר בחתונות, נכון? באירועים, פה כן. בארץ. כן. איזה שירים מרוקאים? את יודעת לשיר לי משהו? איזה כלים עוד. לא, ומה הוא היה שר? תשירי לי משהו. איך זה? לא הבנתי. מה הוא היה שר? איזה שיר? איזה שר. פיוט? הוא שר בערבית וגם בצרפתית. תני לי שיר של חתונות. מה? תני לי שיר של חתונות, את זוכרת? שיר של חתונות. בערבית. כן. אני שכחתי מה. שכחת? בסדר. כן. לא נורא. יש איזה פתגם בערבית שאת רוצה לשתף אותנו? שאמא תמיד הייתה אומרת, שדודה. הרבה היו לי בראש. בזמן האחרון אני שוכחת את השם של הבן שלי. כן. את מאמינה לי? מאמינה. כן. מה אני אעשה? אז מה את עוד זוכרת לספר לנו על הימים הראשונים של קריית גת? אז דברים שלפני כמה שנים לא זוכרת. אתמול והיום אני לא כן. זוכרת כל כך. נחזור רגע אחורה. את אומרת שאת כל הרכוש השארתם שם, נכון? רק לקחתם מזוודה. כן. ואת יודעת מה קרה לבית? לא. לא. נתנו לה מפתח לערבייה. אנחנו הולכים כאילו מקזה למרקש, כאילו הולכים לאילת. כן. יש לנו חתונה. כן. זהו, לא ידענו מה הולך, מה לקחו, מה אכפת לנו, לקחנו את הדברים, להתלבש וזה, מזוודות, שלום, אמרו לנו להתראות, שישבירו את הראש. ואחרי שהגעתם לישראל? הגענו לישראל. איך הייתה השנה הראשונה? קשה. קשה. מה היה הכי קשה? מאוד מאוד קשה. 3 ילדים קטנים, ציפי הייתה מניקה, ברוך השם, יש לה חלב. כן. והקטנים, אהרון ומרדכי, אין להם מה לעשות, בוכים, משעמם להם, שם היו בגן, הכל וזה, מה לעשות. אחר כך באו הילדים של השכנים, הראש, זכרונם לברכה, משפחות התחברו ביחד ומשחקים ביחד, ולאט לאט פתחו איזה צריף ואמרו זה הגן ילדים. היינו לוקחים אותם, הביאו מישהי שתשמור עליהם, לאט לאט קריית גת התפתחה. כן. ברוך שמו. והילדים? הילדים. כמה ילדים יש לך? 9 ילדים. 9, ומה הם עושים? 3 בנות. כן. ו6 בנים. כן. הגדול היה מורה, עכשיו יצא לפנסיה. אהרון היה טכנאי בגז, גם יצא. אחרי אהרון ציפי גם כן למדה טוב מאוד, הייתה בעירייה בשרטוט. יצאה גם לפנסיה. אחרי ציפי מרים עדיין ממשיכה לעבוד. הצליחה לעבוד. כן. בקופת חולים מזכירה. כן. מי עוד? חיים באילת, שם ראש, תעזור לי. עכשיו ראש המועצה של אילת. ראש המועצה דתי שם באילת. היה פעם מנכ"ל העירייה. כן. היינו בשנה הראשונה בקריית גת. זאת אומרת שהיה קשה בעיקר עם הילדים. מה עוד היה קשה? אמא שלו, זכרונה לברכה, עם הילדים, ואני יצאתי לעבוד. אמא שלו הגיעה גם? אמא של בעלי. הגיעה לפה. איתי. למה? אם אין ראש משפחה, היא לא יכולה לבוא. אומרים שף דה פאמי, ראש המשפחה. כן. אז היא אמרה לו, מי ייקח אותי? אני רציתי להביא את אמא שלי. היא אמרה לי, בנתי, יש לי עוד בנים פה, זכרונם לברכה כולם. אם יביאו אותי, תלכי עם חמותך, תלכי. באמת, מתנה נתן לי קדוש ברוך הוא, גידלה לי את הילדים. אני באה מבית חולים, עם תינוק, תביא אותו, לכי לחדר. הייתה לנו בית גדול.
ומטפלת בזה. אחרון התשיעי, תפשה אותו, היא אמרה לי, מסודי, יואו בנתי, זה אני לא אגדל אותה, מה עשה לך? לא, אני עייפה, אני גבורה. בחצי שנה נפטרה. תראה מה זה. ואני היה לי קשה, מה זה קשה? הגעתי גם לפסיכולוג. רק בוכה, ורציתי לטפל בילדים, בזה וזה. ברוך השם, קיבלתי טיפול, חזרתי לעצמי, ועכשיו הוא קצין נבחר בצבא כפרה עליו. הוא הביא לו את הכלב הראשון והשני. כן. עכשיו הוא לא עובד עם כלבים, משהו אחר. לא נשמור על כולם. אמן, אמן. תגידי מסודי, יש איזה שהם ביטויים ככה יפים של יהדות מרוקו שאת רוצה לשתף אותנו בהם? איך? ביטויים, איזשהו פתגם, איזושהי אמרה כזאת שאומרים. הרבה פתגמים, אני לא השתמשתי בזה. משהו נגיד להצלחה, משהו שאמא תמיד הייתה אומרת או מברכת. כן. מה? למשל מימונה אנחנו אומרים, תרבחו ותשעדו. נכון. תרוויחו ותצליחו. כן. והכלה אומרים לה, איך אומרים לכלה? בידק שדה בנתי, שיהיה לה טוב בחיים וזה. יפה. זהו. יפה. ולבת מצווה? היה בת מצווה במרוקו? בטח, לא. בת מצווה לא, רק בר מצווה לבנים. רק לבנים. בת מצווה שמקבלת, קונים לה משהו זהב וזה וזה. זה האירוע שהיא מקבלת. בשקט. וגם הולכים למקווה? מה? איפה חוגגים לה, במקווה או בבית? לבת, שום דבר. מביאים לה משהו מזהב, שמים לה וזהו, מזל טוב, נסיכות. הייתה מתביישת אפילו שידעו שהיא. כן, כן. פה הכל פתוח וזה. כן. ברוך השם, תודה להם. ואיזה עוד אירועים חגיגיים היו? איזה עוד אירועים חגיגיים היו? חגיגיים? לא בחג. איזשהו אירוע, כן. נניח את אומרת כשהבת מקבלת, אז קונים לה מתנה. היה עוד איזשהו אירוע לפני חתונה? בטח. חגיגה לבת? חינה. חינה, מה קורה בחינה? שם חינה כמו חתונה. כמו חתונה? החינה עוברת יותר טוב מהחתונה. כן? למה? מה? מה קורה שם? ספרי לי. הרבה שמח. לחתן וחתן עם ג'לביה של הערבים. כן. ג'לביה והכלה עם כפתן ומביאים, איך אומרים? להקה? כן, להקה. מה הם שרים? ריקודים, עושים ארוחת ערב כמו שצריך, יש כאלה שיש לו, או שבמקום אחר, יש כאלה בבית. היו בתים גדולים. הייתם רוקדים ביחד, בנים ובנות? הבנים והבנות רקדו ביחד או בנפרד? לא, ביחד. ביחד, כולם רוקדים ביחד. ביחד, בקזבלנקה, כן. ביחד, כל ביחד. מה רקדתם? ההרים, משהו אחר. כן, כן. כן. אז מה היה אצלכם? מה רקדתם? מה? איזה מוזיקה? בערבית, בצרפתית. כן. כן, יש איזה שיר שאת זוכרת? מה? יש שיר שאת זוכרת? לא הבנתי. שיר שאת זוכרת מהחינות. מהחינה, אומרים, שמעו יאללה, יעני תשמעו גברות, שהכלה חנז. חנז זה חינה. כן. ורוקדים. איך השיר? תשירי לנו. שמעו יאללה, תערוס חנז. זאת אייام סעידה, אייام טובה. ענדה בתו לבנת, הבנות, החברות שלה, ישנים אותו ערב של החינה. ורוקדים וצוחקים, כן. וואו, איזה יופי. יש ככה עוד משהו שחשוב לך שאנחנו נדע, שלא שאלנו עליו? מה זה? משהו שחשוב לך שנדע, שאם הנכדים רואים אותך עכשיו, או מישהו, משהו שחשוב לך להעביר מסר לדור הבא? היום כפרה עלייך, כל אחד יש לו את
את החבילה שלו, כל אחד יש לו את העבודה, את הלימודים, את הזה. היה לי תודה לקדוש ברוך הוא, טוב או רע, נתן לי את הבן הזה שממלא לי את הבית, האמץ. לפעמים הוא עצבני, אבל אני מקבלת את זה, אין לו לאן ללכת. כן. אין לו. אבל עובר לו כאילו אין עליו. כן. כן. מה לעשות? אני, שבת אני לא עושה בבית. איפה את בשבתות? אף פעם. אצל הבנות? בנות, כל בת שבת. למה? הוא כל השבוע מותק שבת, שהוא לא מעשן, הוא אחר לגמרי. לא תדברי, לא תגיד לי, לא, שום דבר. אז אמרו לי, אמא, את עושה רע לעצמך. בשבתות אצלנו. אז כל שבת אני הולכת. נוסעת. כן. את מרגישה שאת מנחילה לילדים ערכים שגדלת עליהם בבית? בטח, קשה. מה? קשה שהייתה משפחה גדולה ויש לי מי לבשל, יש לי מי לגז, ופתאום שיהיו בריאים בבתים שלהם. כן. שיהיה להם רק טוב. כן. אין מה לעשות. שאת אומרת להם, כואב לי פה, אמא, גם לנו, אנחנו גם לא צעירים. אנחנו גם לא צעירים. גם לי כואב. למשל, היום הלכתי, לקחה אותי הבת. נפלתי מהמיטה לפני שבועיים. כן. ואמרתי, יעבור, אבל אני רואה, הצד הזה לא יכולה לישון עליו. אז לקחה אותי לרופא, בדק, אומר לי, יש משהו שבור בפנים. נתן לי צילום, עשיתי היום, והיא אמרה לי, דבר עם הרופא מה התוצאות. הבנות, אין על בנות, אין. יש להם זמן או אין להם זמן, אמא הראשונה. בנים זה משהו אחר. אמא עלתה בסוף? שיהיו בריאים. אמא עלתה בסוף לארץ? אה? אמא עלתה בסוף לארץ? אמא? כן. כן. לפה, לקריית גת? לא. היא באה עם אחותי, הייתה גרה בנתניה, אבל הבאתי חמותי יותר מאמא שלי. אני מביא את התינוק, תביא, שמה בעגלה לכי, תנוחי. ועושה מרק ועושה כל דברים שעושים אחרי לידה וזה וזה וזה. הייתה איתי עד שכולם גדלו. כן.